שלי, ואז התינוק שלי יגדל ויהיה גדול. או, אתה התינוק הקטן והיפה שלי. האם הבטן של התינוק שלי כבר מלאה? האם הקטנטני-טני שלי גדל עוד קצת? אנחנו עומדים לבדוק את זה עכשיו. דוב! בוא נבדוק אם התינוק גדל. דוב! דוב? כשאני זקוקה לך. דוב! אופס! אבל אני לא יודעת אם התינוק שלי גדל. תינוקי גדל, תינוקי גדל, תינוקי גדל, תינוקי גדל, תינוקי גדל, תינוקי גדל, תינוקי גדל. שאני לא גדלתי בכלל? עזרה.
הייתם גדולים כל כך? נהדר, אני לא אוהבת להיות גדולה. תגיד לי, חזרתי לגודל שלי? ואנחנו עומדים לבדוק את זה עכשיו. מעולה! נהדר להיות שוב קטנה! המפתח להיות יפה. תראו את זה, זה כל כך מהמם. כן, אני כבר מבינה את חוקי האופנה. אם היופי לא קוסם לך, אף אחד לא מתעניין בך. מעייף כל כך ומעניין כל כך, זה ברור. יופי זה כל הסיפור. כאן פעמים אני בוחרת ומיד נראית אחרת. זה הזמן להיראות יפה. סומק וטיפונת אודם, כבר אני יפה מקודם, ובסוף אני אהיה מלכה. כבר ניסיתי את הכל, כמה עוד אפשר לסבול? לפעמים משעמם לי, קצת טיפור תמיד עוזר לי. זה די בוער לי להשתדרג לי. כבר סיימתי, טוב אולי טיפה הגזמתי. במראה שוב מסתכלת, את עצמי אני שואלת, המראה שלי אולי מתחיל. בעצמי שוב מסתכלת,
עכשיו מובנת, קצת טיפור אף פעם לא מזיק. למה אתה עדיין יושב? כל היופי הזה צריך להיות מצולם. יקירי, גם אתה רוצה להיות יפה כמוני? שלכם הגיע, לא לא לא, לא לא לא. או, תינוק קטן בחמוד שלי. או, קרן אור חמודה שלי. או, יקירי שלי רזה כל כך. ברעב! או,
שצריך! אה! לעולם לא תראו חתולי שאוכל לו בלי לחשוש, אם הוא לא מלוקק לגמרי מהזנב ועד הראש. אמא של החזירים אומרת לנגב רגליים, אומרת שהאף נקי אז יכולים לאכול פי שניים. צחצחו את השיניים, רחצו תמיד ידיים, השמש תחייך תמיד תזרח לה בשמחה. צחצחו היטב שיניים, רחצו תמיד ידיים, שמש תחייך תמיד ותזרח לה בשמחה. אתה עלול להיות חולה גם, זה חשוב כאן להדגיש, אם תזניח את החדר או תראה כיצד תרגיש. הילדים צריכים לדעת על הניקיון לשמור, להקפיד גם על הסדר, חשוב מאוד לזכור. צחצחו היטב שיניים, רחצו תמיד ידיים, השמש תחייך תמיד ותזרח לה בשמחה. מה זאת אומרת? אני כבר לא אימא יותר?
זוכרת מתי בפעם האחרונה אכלתי עוגת תותים? בסדר, אני אצא החוצה לטייל. מה קורה לי? בדיוק. השיטה הזאת גם לא עבדה לנו. ילדים אוהבים לשאול הרבה מאוד שאלות. השאלה שלי, מה עכשיו עליי לעשות? מאיפה באים השיעוקים בכלל? והאם ילכו? האם יש תרופה או שעבוד? איך שלא הופכים אותי? יש שיעוקים. זה מרגיש לא אמיתי. האם יש סוף לכל השיעוקים בכלל? כל מילה מתבלבלת, כל הזמן מגמגמת, מנסה הכל אבל עכשיו נלחמת. תעזרו לי בבקשה, תביאו לי תרופה, לסבול אני כבר לא יכולה. איך שלא הופכים אותי, יש שיעוקים, זה מרגיש לא אמיתי. האם יש סוף לכל השיעוקים בכלל? אוי יופי, בדיוק כמונו. עכשיו לך יש גיוקים. זה מספיק דוב. תוציא את האוויר עכשיו. ברכבת הבוקר, בת הדודה שלך דשה, ובבקשה, אל תאחרי. Thank you.
בבקשה. אופס, שמחה שבאת. טוב, זה בסדר, זה בסדר. אני אלביש אותך יפה מאוד. את רואה? אנחנו נראות כמו תאומות. אני כבר מצפה להכיר אותך לכולם. זה התינוקי הקטן שלי, וזאת בת הדודה שלי דשה. הוא ממש שמח לפגוש אותך. או, אני יודעת מי עוד ישמח לפגוש אותך. כאן. אני אלך ואז שוב בלי עיכוב. טוב. בבקשה תרגישי כאן כמו בבית, אני מיד חוזרת. תישאר כאן עד שאני אציג אותך. מישהי כמוני איפשהו כאן? תישאר כאן עד שאציג אותך. אני ממש פוחדת, אני ממש פוחדת, אני ממש פוחדת. דודה שלי ללכת מפלצת צעירה. טוב, אני רוצה שתכיר את בת הדודה שלי דשה. כן, דוב באמת היה מום משמחה כשראה אותך.
נו נו נו, לאן נעלמו כל הדמויות המצוירות? בואו נתחיל את החקירה. 1, 2, 3, 4, אני אפתור את התעלומה. על המיקרופון נחצו, ומה שווה הדמויות?